פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת דברים שנת תשפ"ד מתחילים בעזרת השם את החומש החמישי חומש משנה תורה והשבת נקראת גם בשם שבת חזון על שם ההפטרה שנקרא בעזרת השם למפטיר חזון ישעיהו לפני שנפתח את השיעור הייתי רוצה לתת שיר ושבח והודעה לבורא העולם ולקיים את מאמר הפסוק יודו להשם חסדו ולפנאותיו לבני אדם וירוממוהו בקהל עם ובמושב זקנים יעללוהו ברוך השם השבוע שעבר יצא בסייעתא דשמיא הכרך החמישי מסדרת ברוך יאמרו על התורה עד עכשיו היה לנו ארבעה כרכים עכשיו השתרך הכרך החמישי על חומש דברים שחנן אותי הקדוש ברוך הוא מאוצר מתנת חינם בכרך הזה ישנם שיעורים על פרשיות השבוע על חומש דברים רוב השיעורים נאמרו כאן בבית הכנסת הזה וחלקם נלקחו מהמאמרים ממה שכתבתי במחברות שלי ומסרתי אותם לידי אומן מורי ורבי הגאון רבי שלומר הכהן ולך שערך את הדברים והביא אותם לבית הדפוס ומכאן המקום לשלוח לו בקשה לרפואה שלמה במהרה שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה רפואה שנפש ורפואה שגוף לגאון רבי שלומר בן אליזה בתור שעה חולי ישראל שברוך השם ערך את הדברים בטוב טעם ודעת והוסיף גם נופך משלו בעזרת השם יתברך בעוד חודש אני מעריך יצא כרך נוסף ובו מאמרים מאותה סדרה שנקראת ברוך יאמרו על ירח חייתנים, ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות, וגם מפתחות על כל הכרכים של ברוך יאמרו. לכל מי שירצה להכין שיעורים, יש לו שם מפתחות של כל הכרכים כולם. פרשת השבוע, כאמור, פרשת דברים, מתחילים את חומש משנה תורה. פותחת התורה, בפסוק הראשון, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול צור בן פרן ובן תופל ולבן וחצרות ודי זהב. כותב רש"י, כל השמות שמנויים כאן זה כל המקומות שהכעיסו עם ישראל את הקדוש ברוך הוא, ומשה רבינו מוכיח אותם ברמז. הוא לא אומר מפורש מה עשו, עשו את העגל, היה מרגלים, הוא רומז את המקומות. אז רש"י מסביר את המקומות, במדבר, על מה שהכעיסו במדבר ואמרו מי ייתן מותנו במדבר. בערבה, שחטאו בחטא הפאור בשיטים, מול סוף, על מה שהמרו בים סוף, בבואם לים סוף, שאמרו, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר. בן פרן, תופל ולבן, אומר רש"י, חזרנו בכל המקרא ולא מצאנו מקום ששמו תופל ולבן, אלא הוכיחם על הדברים שטפלו על המן. על שאמרו ונפשנו קצה בלחם הקלוקל ועל מה שעשו במדבר פרן בשילוח המרגלים חצרות אומר רש"י מחלוקת קורח בדי זהב הוכיחן על העגל אז פירוש הדבר שמשה רבינו מנה כאן את כל המקומות שבהם עם ישראל חטא אבל הוא לא הזכיר את החטאים עצמם הוא רק קרא מאמר ברמז פרן כולם הבינו שהכוונה שמשם יצאו המרגלים די זהב כולם הבינו שהכוונה לחטא העגל אז הכל נאמר כאן ברמזים ראיתי פעם, המדרש מביא משל יפה, משל לגנב שנכנס לבית. גנב נכנס לוילה, עלה דרך הקומה השנייה, טיפס, קפץ פנימה, לא היה בשלט בחוץ, שבחוץ יש זהירות כלב נושך, אז הוא נכנס, ובתוך הבית היה כלב, לא כלב, היה רוטוויילר רציני, ובאותו רגע שהגנב נכנס, הכלב מיד זיהה שהוא נכנס, קפץ עליו, השכיב אותו על הרצפה ונתן לו נשיכה כמו שצריך ביד, נתן לו נשיכה, עקר לו חתיכה מהיד שלו. וכמובן, האיש התחיל לצעוק, הצילו, הצילו, והכלב לא עזב אותו, רחן עליו, וכל הזמן לא נתן לו לקום. כל רגע שהוא נקם, הכלב קפץ עליו עוד פעם, עד שהגיע בעל הדירה, ראה מה שמתרחש, אז הוא הבין שגנב נכנס, מה אתה מחפש פה בקומה שנייה? הוא נעלה על הסולם ונכנס, קפץ, רק הוא לא יודע שהכלב שמה. אז הוא מיד התקשר לכל המאות שישנה, 101, 102, 103, כל מה שיש במאה. הוא התקשר כשיבוא גם משטרה, גם מד"א, גם כולם באו, וכמובן פינו אותו לבית החולים. המשטרה פתחה תיק,
וכמובן, נכניסו לחדר ניתוח ותקנו לו את היד, שמו לו אור, ועשו כל מה שצריך כדי לשפר את מצבו, ברוך השם. אומר המדרש, כעבור זמן, פגש בעל הדירה את הגנב, הוא השתחרר מבית חולים, עדיין למשפט הוא לא עמד, פגש לו שיצא מבית חולים, היד שלו חבושה, אבל הוא זיהה אותו. הגנב לא זיהה את הבעל הבית, אבל הבעל הבית זיהה את הגנב. הוא הולך איתו ברחוב, רואה אותו מולו עם תחבושת על היד. הוא עובר לידו, אומר, שלום לך, יש חדש מהכלב. לא, אתה לא צריך להגיד לו שלום גנב. אתה אומר לו, שלום, יש חדש מהכלב, זה מספיק. אותו דבר שאמר לו דש, אז הוא הבין מה זה. אותו דבר, משה רבינו, הוא לא צריך להגיד להם, חטאתם בעגל, חטאתם. אמר דבר אחד, די זהב. די זהב זה עגל. שיטים, אמר להם, כל דבר הוא נתן את הרמש שלו, בלי להזכיר את הדברים במפורש. אלה הדברים שכותב רש"י. הכלי יקר בפרשת השבוע, היות בחומש פרשת דברים, תמיד יוצאת לפני תשעה באב, כותב הכלי יקר שמה שכתוב בפרשה שלנו, בין פרן ובין תופל, רומז לימים האלה שאנחנו נמצאים בהם עכשיו. באיזה ימים אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בימים שנקראים ימי בין המצרים. אומר הרב כלי יקר בספר שלו. רש"י הקדוש כותב, בין פרן ובין תופל, אומר רש"י, הכוונה שתפלו על המן, בין פרן, המקום ששלחו המרגלים, ובין תופל, שתפלו על המן ואמרו, קצנו בלחם הקלוקל. על זה הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים השרפים. אומר הרב כלי יקר, בין פרן זה מקום שילוח המרגלים. תופל, הוא אומר, מצאתי כמה וכמה מקומות בתנ״ך, שתופל זה כינוי לעבודה זרה. גם במגילת איכה הוא מצא את זה. אומר הכלי יקר, נראה לי, שמה שכתוב כאן בין פרן ובין תופל, אלה שני החטאים המרכזיים שהיו במדבר. אחד, 17 בתמוז, חטא העגל, והשני, חטא המרגלים, שבגינו נשארו במדבר עוד 40 שנה. ומה שכתוב בין פרן ובין תופל, הכוונה לבין שני הימים האלה שעשו לנו את ימי בין המצרים. בין פרן, זה היום שבו עשו את שילוח חטא המרגלים, ובין תופל, הכוונה שבו עשו את העגל, שנקרא עבודה זרה ונקרא תופל. אז הוא אומר, לכן נקראים הימים האלה בשם ימי בין המצרים, על שם בין פרן ובין תופל. פרן הוא מקום שילוח המרגלים, ותופל הוא המקום שבו עבדו עבודה זרה בחטא העגל. וכאן ממשיך הכלי יקר משהו לדבר על ענייני בין המצרים. כדאי לקרוא את זה בפנים, ונראה כאן כמה וכמה רעיונות יפים. ובשני זמנים אלו, איבדו ישראל שניהם כאחת, ואם כן אל מי ינוסו לעזרה? כי ב-17 בתמוז עשו את העגל, בו ביום נזורו אחור, ופנו אל השם יתברך עורף ולא פנים. ביום שעשו את העגל, ורקדו מסביבו ואמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים, הפנו לקדוש ברוך הוא עורף ולא פנים. ובחודש שמזלו סרטן, שדרכו לילש לאחוריו, חודש תמוז המזל שלו סרטן, סרטן הולך אחורנית, כך נזורו ישראל אחור, ואיבדו ההצלה הבאה מפאת ההשגחה. ובתשעה באב היה מעשה המרגלים, בו ביום נולדו מידת שנאת חינם בישראל. כמו שנאמר, להלן בפסוק כ"ז, אמרו עם ישראל, בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. אז עם ישראל אמרו שהקדוש ברוך הוא שונא אותם. הוא אומר רש"י, זה לא נכון, הקדוש ברוך הוא לא שנא אותם. מה אומר כאן רש"י? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא שונא אתכם, והוא היה אוהב אתכם, אתם שונאים אותו. משל אדיוט אומר רש"י, שמה? אדם מדי בליבך על רחמך, מדי דיבי עלך, אומר השפתי חכמים. אם אתה שונא את השני, אתה חושב שהוא שונא אותך. למה? כי כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. אתה שונא אותו, נראה לך שהוא שונא אותך. אתה אומר על הקדוש ברוך הוא שהוא שונא אותך, מה אהבתי אתכם, אמר השם. הקדוש ברוך הוא שונא, כלום ראית אבא ששונא את הבן שלו? הוא אומר, כאן נולדה המידה הזאת שנקראת שנאת חינם. ובתשעה באב היה מעשה המרגלים, ובו ביום נולדה מידת שנאת חינם בישראל. כמו שנאמר, ותאמרו בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים. ופירש רש"י, מה בדיבך על רחמך, מה זה בדיבי עלך. המה סברו שמאחר שכל אחד מהם שונא את חברו, כך מסתמה שונא אותם גם הקדוש ברוך הוא. ועוד מאחר שטעו לומר שהקדוש ברוך הוא שונא אותם בחינם, אם כן ודאי, טבע העניין מחייב זה, שכל אחד ישנא את חברו. ותער צרה זו, ותלד מידה רעה, אשר החריבה גם את הבית הראשון וגם את הבית השני. הכוונה למידת שנאת חינם, כי בית ראשון הייתה שנאת חינם בנשיאי ישראל,
ובית שני פסה הנגע בין כל ישראל, כדי איתה ביומה בדף ת', וזה היה בחודש אב שמזלו אריה, כי כל אחד דמיונו כאריה יחשוף לטרוף את חברו. השנאת חינם הייתה כזאת קשה שכל אחד רצה לטרוף את השני, כמו שאריה רוצה לטרוף אחד את השני. עד כאן הדברים שכותב הכלי יקר, והדברים מפורשים בהרחבה גדולה יותר בהמשך הדברים שלו. למדנו מכאן שהמידה הזאת של שנאת חינם נולדה, כמו שכותב הכלי יקר, נולדה ביום תשעה באב. למה? כתוב, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים. והם הוציאו כזה מילה על הקדוש ברוך הוא, כותב הכלי יקר, שם נולדה מידת חינם בעם ישראל, שהתפסתה יותר מאוחר והפכה להיות גם שנאת חינם, לא רק כלפי הקדוש ברוך הוא שאמרו בשנאת השם אותנו, אלא שנאת חינם התפשטה גם בעם ישראל, כמו שאומרת הגמרא, שבית שני חרב באבון של שנאת חינם. לאחר שלמדנו את זה בסייעתא דשמיא, אני רוצה להיכנס קצת לדבר על תשעה באב. כולנו תקווה שבעזרת השם יום שלישי הבא יהיה מועד, כמו שהבטיח לנו הנביא זכריה, שיהפוך את צום החמישי לששון ולשמחה ולמועדים טובים. אבל אם חס וחלילה לא, אז בואו קצת נדבר על ענייני בית המקדש. ענייני בית המקדש טוב גם אם יבוא משיח בעזרת השם, שנבין מה מחכה לנו בקדושה הגדולה שישנה בבית המקדוש. המשנה אומרת, משנכנס אב ממעטים בשמחה. אומרת הגמרא במסף מסכת תענית דף כ"ט, אומרת הגמרא שהיות כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. אומרת הגמרא, אדם שיש לו דין עם גוי, שלא יעשה את הדין הזה בחודש אב, שידחה אותו לחודש אדר. למה? כי בחודש אב, אומרת הגמרא, המזל של עם ישראל לא טוב. בחודש אדר ברי מזלי, המזל שלהם הוא טוב. הראיה שניצחנו את אחשוורוש ואת המן, התהפך עלינו גורלנו לטובה. ונאחד אכן החג הזה פורים, שהפור הזה נפל על החודש הזה, כי ברי מזליו של עם ישראל. אנחנו נמצאים ממש בתחילת החודש, היום יום הדילולה של האר"י הקדוש, זכותו תגן עלינו. היום היה ההילולה של הרמה מפנו, אז זכותם של הצדיקים תגן עלינו בעזרת השם, שהחודש הזה יהפוך לששון ולשמחה בעזרת השם. נכנסנו השבוע לחודש אב. אומרת המשנה, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. וכל אחד שואל את עצמו, למה? מה למה מי שנכנס אב ממעטים בשמחה? מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, כתוב שהחודש נהפך לששון לו לשמחה. והחודש הזה נהפך, אז כל החודש של שופחינה של ששון ושמחה. אבל כאן, מה עכשיו מי שנכנס אב ממעטים בשמחה? תתחיל את האבלות בזין באב. למה? כי הגמרא אומרת שבזין באב נכנסו נוחים להיכל, אכלו, שתו וקלקלו זין ח', ובצאת הציתו אש בבית המקדש, עד שבער עצו עד יום י' בחודש אב. אבל למה אתה מתחיל מראש חודש? מה קרה? הרי כתוב במפורש בגמרא שהקדומי פורענותא לא מקדימינן, אנחנו לא מקדימים פורענויות קודם. אז למה אתה עושה פורענות מראש? היה בזין, מה אתה מתחיל קודם? איזה מין תופעה זו שאתה מתחיל אותה קודם? זו השאלה ששואלים המפרשים. בספר מעשה רוקח הוא אומר תשובה יפה מאוד. ידוע לכולם, אולי אם לא ידוע, נאמר את זה, במדרש רבה, בפרשת נוח, אומר המדרש, כתוב בפסוק, ויהי לשבעת הימים, אמר רבי יהושע בן לוי, שבעה ימים התאבל הקדוש ברוך הוא על עולמו קודם שהביא מבול לעולם. הקדוש ברוך הוא לפני שהביא מבול ישב שבעה על העולם. למה? כי הוא ידע שהעולם הולך לחרב, הוא א' כל הוא המתים גן עד שיעברו ימי האבל של מתושלח, אבל הוא התיישב שבעה על העולם. הקדוש ברוך הוא ישב שבעה. למה הוא ישב שבעה? כי אנחנו לא יודעים מתי האדם מסתלק לבית עולמו, אבל הקדוש ברוך הוא שיודע מתי הוא הולך להחריב את העולם, אז הוא התיישב עליו שבעה ימים קודם. אותו דבר מצאנו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לצוות את אהרון ובניו לשבת שבעה עוד לפני שהם מתו. ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים. למה אסור להם לצאת מפתח אוהל מועד שבעה ימים? אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד להם שישבו שבעה. בא משה רבינו לאהרון ולבניו, ואומר להם, בבקשה, תשבו שבעה. אומרים, על מה? על מה לשבת שבעה? כך ציווה הקדוש ברוך הוא. אז ישבו שבעה. רק בראש חודש התברר להם למה הם ישבו שבעה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה שהעבודה במשכן תמשיך הלאה, ואהרון הכהן
שלא יאבל, אז הוא ישב 7 ימים קודם. יוצא שנדב ואביהו ישבו 7 על עצמם. הם היו חיים עדיין. מהקדוש ברוך הוא בקשה, תשבו 7 קודם. השבעה ימים שהם ישבו, הקדוש ברוך הוא שיודע זמן איתו של אדם, הוא יכול להגיד לשבת 7 מראש. אנחנו לא יכולים לשבת 7 מראש. אנחנו יושבים 7 רק אחרי זה. היה פעם איזה אחד שבא לאיזה רבי רפורמי, אמר לו שאבא שלו גוסס, והרופאים אמרו שזה עניין של 3-4 ימים מקסימום עד שהוא נפטר, והוא לא יכול כי בעוד 3 ימים יש לו תערוכה בגרמניה שהוא עורך שם, הוא לא יכול עכשיו שיהיה לוויות. זה לא מתאים לו העניין הזה. הוא שואל אם הוא יכול לשבת 3 ימים כבר מעכשיו. הוא יישב כבר מעכשיו, ושהוא יחזור הוא ישלים את זה. עוד כי עכשיו תערוכה, הוא לא יכול להרוס לעצמו את התערוכה. הוא אומר לו הרבי, תשמע, תרשום צ'ק 5,000 דולר, אני אשב במקומך. אתה ואחיך תיסעו, אני אתג אתכם, אני אשב במקומך. אומר, טוב, רעיון טוב, נותן לו 5,000 דולר, ואומר לו, בבקשה, תשב במקומי. אני אמרתי לאחותי שתודיע לך מתי לשבת. אומר, בסדר גמור. הרב אומר לו, שיהיה לך בהצלחה, בקונגרס. אומר לו, הבן של החולה אנוש, אומר לו, אתה יודע מה, אולי תשב כמה דקות, אני אנחם אותך כבר. אם אתה כבר פה, אומר, אז בוא נגמור את העניין כבר עכשיו. אז מה שנקרא, ניחם אותו רטרואקטיבית עוד לפני שאבא שלומד. אם אומר, הוא יושב, אז בבקשה, הוא כבר ניחם אותו. רבותיי, להבדיל בין הקודש ובין החול. הקדוש ברוך הוא שידע מתי הולך לבוא מבול, אז מה הוא עשה? אז הקדוש ברוך הוא ישב 7 על העולם. אבל, אומרים מה אומר המייסר רוקח, הקדוש ברוך הוא ידע שבזין באב ייכנסו הנוכרים להיכל. וכולנו יודעים, שהקדוש ברוך הוא אמר לנובי, מה אתה רואה? אומר לו, מקל שקד אני רואה. למה? כי שוקד אני על דברי. כמה זמן זה השקד? 21 יום. אז הקדוש ברוך הוא ידע שמפריצת החומה ועד חורבן בית המקדש ייקח 21 יום. אז ממילא, הקדוש ברוך הוא ידע שבזין אב ייכנסו הנוכרים להיכל. אז הוא החל את האבלות שלו ממתי? האבלות שלו החלה מראש חודש אב. בראש חודש אב, יום פטירתו של אהרון הכהן, ישב כבר הקדוש ברוך הוא 7 על העולם. ויות והוא ישב 7 על בית המקדש שעתיד להחרב, אז הקדוש ברוך הוא שישב 7, לכן אנחנו משתתפים איתו באבל. מה אנחנו משתתפים באבל? הוא ישב 7, אז גם אנחנו משתתפים איתו בשבעה שלו, ומתחילים מראש חודש. לכאורה כל אחד שואל את עצמו, מה זה עוזר שאחד שיושב 7 וכולם באים לנחם אותו? מה, אתה יכול להחיות את המת? אתה לא יכול להחיות את המת, אבל האבל שיודע שבאים 500 או 2,000 איש להגיד לו, מהשמיים תנוחמו, אז זה שהוא יודע שנוסעים איתו באבל עוד 2,000 אנשים, זה מה שנקרא, נותן לו נחמה. זה שהקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו כבר מראש חודש אב מתאבלים, כי הקדוש ברוך הוא עצמו כותב, אומר הנביא, שהקדוש ברוך הוא אמר, הוא קרא לבוא ולהתאבל, כמו שאומר הנביא בישעיהו, ויקרא השם ביום ההוא לבכי ולמספד. הקדוש ברוך הוא קרא שיבואו לבכות ולספוד איתו על חורבן הבית. אותו דבר מראש חודש אב, שהקדוש ברוך הוא התיישב 7, אנחנו מצטרפים מריבונו של עולם, אנחנו רוצים לנחם אותך, גם אנחנו איתך באבל. אנחנו כולם, יש לנו בית, יכולים לחזור הביתה. נכון שלדאבוננו, יש איזה 100,000 אנשים שאין להם בית, כל אלה שגרים בצפון, עכשיו יכולים להרגיש מה זה הרגשה הזאת של הקדוש ברוך הוא אין בית. זאת הרגשה שאנחנו יכולים עכשיו לתת איתם בעול, נמצאים בבתי מלון, בכל מיני חורים וסדקים, לא יכולים לחזור לבית שלהם. כולם בורחים מהבתים, פשוט שנרגיש מה זה הרגשה הזאת של הקדוש ברוך הוא אין בית. אנחנו כולם חוזרים הביתה בערב, יש לנו מיטה ויש לנו כיסא לשבת, והקדוש ברוך הוא אין לו כיסא, כי יד על כס יא, כס ולא כיסא, אין לו כיסא ואין לו בית לחזור. אז לכן אנחנו נוסעים איתו בעול, אומרים, אבא, אנחנו רוצים לנחם אותך, אנחנו איתך ביחד שאין לך בית. גם אנחנו בוכים על זה. לכן משנכנס אב ממעטים בשמחה על האבל שיש לנו, על הקושי שיש לנו, של הקדוש ברוך הוא יתברך שמו אין בית. זה בדיוק הכוונה, להראות את הקדוש ברוך הוא שאנחנו איתו ביחד. לכן אחד המפרשים אומר שהחודש הזה נקרא מנחם אב, שאנחנו מנחמים את האבא, מנחמים את הקדוש ברוך הוא. מה זה מנחם אב? כשבירכנו את החודש בשבת האחרונה, אנחנו אמרנו ראש חודש מנחם אב יהיה ביום שני. מה זה מנחם אב? החודש הזה שאנחנו מנחמים את האבא, אבא, אל תדאג, יבוא יום ויהיה בית המקדש, אנחנו כולנו מחכים לזה, לא שוכחים לרגע אחד שאין לך בית. וזה נחמה גדולה, לכן הוא נקרא בשם מנחם אב. יש כאלה שאמרו שהשם הזה מנחם אב זה לנחם את האותיות א' ב'. למה? כי מגילת איכה, הכל בנוי על א' ב', כידוע לכולם.
איכה ישבה בדד העיר הבת ים, ברכות תבכה בלילה, גלתה יהודה מעוני, הכל הולך לפי סדר האלף-בית. מגיע פרק ג', יש לך על כל עוד שלושה פסוקים. אז על כל עוד שלושה פסוקים, אתה רואה כל האותיות הולך לפי סדר האלף-בית. ולכן מנחמים את האלף-בית, כל האיכה, כל התוכחה, כל הנהי והבכי על חורבן הבית, מפריל לסדר אלף-בית, אומרים לאלף-בית, אל תדאגי. יבוא יום אחד שננחם אותך. במה ננחם אותך? בבניין בית המקדוש. אז למה אתה אומר מנחם אלף-בית? זה הכוונה, מנחם אב. זה חלק מהמפרשים מביאים את העניין הזה בסייעתא דשמיא. בספר עוללות אפרים, מישהו שאל את הרבה שלו, הגאון רב גדליה שור, הוא שאל אותו, למה החודש הזה, חודש אב, שהיו בו כל כך הרבה צרות, לא רק חורבנות בית המקדש, מביאים רבותינו צרות על גבי צרות שהיו בחודש הזה, הוא שאל אותו, איך מתאים השם הזה אב לחודש שכל כולו דין? איך יכול להיות כל כך הרבה צרות היה? אמר לו, עד הרבה, החודש הזה נקרא אב כדי ללמד אותך שהצרות שבאו בחודש הזה, זה בא מצד, כמו שנאמר בפסוק, כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסריך. זה לא פירוש דבר שהוא מייסר אותך תם, אלא מצד האיסורים שאבא מייסר את הבן שלו. אלה הדברים בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו את היסודות האלה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך ענייני בית המקדש, בעזרת השם, ולהיכנס ברשותכם לדבר שקוראים לו מעון עריות. מעון עריות זה מקדש כינוי שאומר הנביא נחום לבית המקדש, כך הוא קורא, ואני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך מעון העריות, כי בשעה שנחרב בית המקדש, אומר הנביא הקדוש ברוך הוא צעק, איה מעון עריות, איפה המקום הזה שנקרא מעון עריות? וכולנו, בעזרת השם, רוצים קצת להיכנס לתוך מעון עריות, ולהבין כמה וכמה דברים בסייעתא דשמיא, חלקם דברים עמוקים מאוד, ננסה בעזרת השם להוריד אותם, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. המזל של החודש הזה, למי שקצת מתמצא בגלגל המזלות, המזל הראשון בגלגל הוא תלה, אחריו מגיע המזל שנקרא שור, אחריו תאומים, אחרי זה סרטן, אחרי זה מופיע מזל אריה, אחרי זה מגיע בתולה, ולאחר מכן מזל מוזניים. אלה המזלות של החגים שלנו. אחרי זה מגיעים חודשי חורף. בגלגל המזלות של שבעה חודשי הקיץ, הגלגל החמישי, המזל החמישי הוא מזל אריה. מי שקצת לומד את העניין של המזלות, ומי שקצת לומד את דברי הנביאים, יודע שהמזל שנקרא אריה מסמל דין. למה אריה מסמל דין? בגלל שאריה, כתוב בחז"ל, הכינוי שלו למידה שנקראת בשם יראה. אריה, תהפוך את האותיות שלו, תקבל את המילה יראה. אם תיקח את הגימטריה של אריה, כמה הוא בגימטריה? אריה גימטריה 216. 200, ר' זה 200, י' זה 10, 210, ועוד יש לך א' וה' 6, ביחד 216. 216 זה גימטריה של גבורה. גבורה זה מידת הדין. יצחק אבינו מסמל את מידת הגבורה, זו מידת הדין. עם אלה הדברים אני רק רוצה לומר נקודה. ימי האבלות שלנו על חורבן בית המקדש הם 9 ימים. לתשעת הימים, מראש חודש אב ועד אחרי תשעה באב. כמה שעות יש לנו בתשעה ימים? אם תיקחו 9 ימים ותכפילו אותו ב-24 שעות, כמה זמן תקבלו? 216 שעות. יוצא ש-216 שעות של אבלות על החורבן קשורים לעניין אריה. אנחנו רוצים קצת להיכנס לתוך הסוגיה, להיכנס למעון העריות ולפתוח פתח וניכנס למה שנקרא לתוך הסוד שנקרא בשם אריה. בספר יחזקאל מופיע ממש בתחילתו שיחזקאל ראה את כיסא הכבוד. מה הוא ראה בכיסא הכבוד? ראה פני אריה מצד ימין, פני שור מצד שמאל. זה מה שהוא ראה. יפה מאוד. חוץ מזה הוא ראה שם פני נשר ופני אדם. אלה הדמויות שנמצאים בכיסא הכבוד. כל אחד מהדמויות האלה מסמלים מלכויות. אומרת הגמרא במסכת חגיגה, אומרת הגמרא, חגיגה י"ג, השירה להשם כי גאו גאה. אומרים חז"ל, השירה להשם שיושב על כל הגאים. למה? כי יש לך מלך אחד שנקרא אריה, הוא מלך החיות, ויש לך מלך אחד שהוא מלך הבהמות, זה שור.
ויש לך מלך העופות שנקרא נשר, ויש לך מלך אדם שנקרא אדם. והקדוש ברוך הוא, הכיסא שלו מורכב מארבעה בעלי חיים, והוא יושב עליהם. אז זה השיר על השם, כי גאו גאה, הוא יושב על כל מלכות, ולכן הוא נקרא מלך מלכי המלכים. הוא יושב על כל המלכים ביחד, על מלך העופות ועל מלך הבהמות, על מלך החיות ועל מלך של בני אדם. יפה מאוד. אבל האריה מסמל מידת העירה, האריה מסמל מידת הגבורה, אבל עם זה שהוא מסמל את מידת העירה או מידת הגבורה, מצד אחד מידת גבורה אמורה להיות בצד שמאל ולא בצד ימין. למה? כי הימין מסמל חסד, השמאל מסמל גבורה. הזכרנו כבר שכאשר הגורל ביום הכיפורים, שהכהן היה מגלגל את המערבה ואת הקלפי, טרף בקלפי, והיה גורל עולה בימין, להשם על השעירים היה עולה בימין, היה סימן טוב. אם היה עולה בשמאל, היה סימן לא טוב. ימין מסמל את מידת הרחמים. ימין השם עושה חיל, ימין השם רוממה, המידה הזאת מסמל את מידת הרחמים. מה פתאום הקדוש ברוך הוא שם את שני הדמויות האלה בכיסא, חוץ מזה שמלאכים? כותב הגרו על תיקון הזויה, שהאריה מסמל משיח בן דוד, שיבוא משבט יהודה, והוא אריה. השור מסמל את משיח בן יוסף, שהוא נקרא שור, יוסף נקרא בחור שורו, הדר לו. אז יש לך שתי הדמויות בכיסא, מסמלות את משיח בן יוסף ומשיח בן דוד שיבוא במהרה לגאולנו. אלה הדברים שמוצאים. מופיע בזוהר, מופיע בזוהר עצמו, בפרשת משפוטים, שגם הדגל של המשיח, כך הוא כותב, נס של משיח, זה הלשון שלו, ראשי מעלי אריה. עדיין הוא הדגל של המשיח, למה? אומר הזוהר, לפי שבא השבט שלו, שנקרא משיח, שבא משבט יהודה, והשילוב שלו הוא מיהודה ודן. תכף אנחנו נראה, אלה הדברים שמביאים רבותינו. יוצא רבותיי, שהאריה שמידתו גבורה, ומידתו מידת דין, והוא נקרא אריה, ואריה הוא עירה, נמצא בצד ימין של הכיסא, שמסמל את מידת הרחמים. אז יש כאן תרתי דסתרי לכאורה, דברים שסותרים אחד את השני. חוץ מזה, יש לנו עוד דבר שנסתר אחד מהשני. איפה הסתירה הבאה? החודש הזה נקרא אב. אב זה חודש של רחמים. רחמנו כרחם. אבל בנים, בעזרת השם, אין עוד הרבה זמן, עוד 55 ימים, ראש השנה. ואז נגיד, אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים רחמנו כרחם, אבל בנים, הרחמים הגדולים של האבא הם יותר מאשר רחמים של האמא. האמא מנחמת, האבא מרחם. זה צורת החלוקה שישנה בדברי רבותינו. אם ככה, אחרי שלמדנו את זה, אנחנו רוצים לשאול שאלה מאוד פשוטה. מה השאלה שאנחנו רוצים לשאול? איך השילוב הזה, שמצד אחד יש לך מידה שנקראת אבא, המידה הזאת של אבא זה אב הרחמים שמסמל רחמים, מצד שני, שם החודש הזה נקרא בשם אריה, שמסמל עירה, והעירה הזאת נמצאת בצד ימין, שמסמל את רחמים. יש לך דבר שלחרה סותר אחד את השני. איפה מתחברים הדברים האלה ביחד? טוב, מכל הדמויות שקראנו פה, הקדוש ברוך הוא יש לו רק שם אחד. השם שלו הוא אריה. כזה נקרא השם שלו. לא מצאתי, אני לא מצאתי עדיין, שהקדוש ברוך הוא נקרא בשם נשר, הוא דמיון לנשר. איפה? ואשא אתכם על כנפי נשרים. אמרנו בפרשת האזינו, כנשר ירקינו, על גוזליו ירחף. אז הקדוש ברוך הוא נמשל לנשר. אבל שהשם שלו נשר, לא מצאתי. יכול להיות שעוד נמצא, אבל כרגע לא מצאתי. מה כן מצאתי? מצאתי במדרש במדבורה בפרשי י' ג', אומר המדרש רבה. המדרש שם מדבר על דניאל. דניאל, כידוע לכולם, הוא שלח לתוך גובה האריות. גובה האריות. מה קרה? דריווש, באו אליו היועצים שלו, ואמרו לו, רצו מה שנקרא לפגוע בדניאל. יודע, הם רצו לפגוע בדניאל, כי דניאל היה מאוד אהוב עליו, אז הם רצו להעליל עליו עלילה. איך הם יתפרו לו תיק? לא היה להם שום דבר מה לתפור עליו. נו, אז מה עושים? אמרו באו אליו, לדריווש, ואמרו לו, שזה לא בסדר שאנשים מתפללים לקדוש ברוך הוא. צריכים כולם לבקש מדריווש, אתה המלך, תבקש ממך, מה זה שפונים לקדוש ברוך הוא? תוציא איסור שאסור להתפלל לקדוש ברוך הוא. צריכים רק להתפלל אליך, לבקש ממך. ומי שיתפס מתפלל, מה יעשו איתו? יזרקו אותו לגובה האריות.
יפה מאוד. אתם יודעים כמה אריות היה בגובה אריות? אומר המדרש בתהילים, אומר המדרש, 1,464 אריות. שמעתם? 1,464 אריות. מה עושים אריות שם כל כך הרבה? זה אריות פעילים, זה לא הזומבי של הספארי, כולם מפגרים שם. מדבר איתכם אריות פעילים, שהם טרפו אנשים או שזרקו אותם באוויר, אומר המדרש, שהם היו טורפים אנשים. אריות, אריות. נו, בקיצור, שם זרקו אותם. צריך לדעת שהסמל של בבל היה אריה. נאמר על, על מלכות בבל, על, עלה אריה מסובכו. או מסובכו, זה המהות שלו, הוא נקרא בשם אריה. אז אחד שהסמל שלו אריה, מצרים הסמל שלו הוא נשר, אני חושב. אז זה הסמל שלהם. לכל אחד, לכל אומה, יש דבר שמסמל אותה. הם, הסמל שלהם הוא אריה. אומר המדרש, פרשת נשא, איך ניצל דניאל מגובה האריות? איך הוא ניצל? אומר המדרש, יבוא אריה, זה דניאל. למה הוא נקרא אריה? כיוון שהוא משבט יהודה, לא אריה. יבוא אריה ויתפלל בפני אריה. מי זה אריה? הקדוש ברוך הוא, שנאמר, אריה שאג מי לא יירא, ונאמר בפסוק, אחרי השם ילכו, כאריה ישאג. אז הוא נקרא אריה. יבוא אריה ויתפלל לפני אריה, וינצל מן האריות. אז איך השם שלו? השם של הקדוש ברוך הוא לא נקרא נשר. איך הוא נקרא? אריה, זה השם שלו. אז פירוש הדבר, אומר המדרש, השם שלו הוא אריה. יפה מאוד. אם ככה, שוב, אנחנו רוצים לרחדת את השאלה. אריה, כל כולו דין, עירה, גבורה, זה השם שלו. מצד שני, החודש הזה נקרא חודש שב, שמסמל את הרחמים. מה ההסבר בחיבור שבין שניהם? כדי להעביר את הדברים, בואו נתקדם הלאה, לרצות השם יתברך, ונראה כמה וכמה יסודות נפלאים. במסכת ברכות, ודף ג' אומרת הגמרא, תניא רבי אליעזר אומר, שלוש משמרות הווה הלילה, והכל משמר ומשמר, יושב הקדוש ברוך הוא ושואק כארי, שנאמר השם, ממרום ישג וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישג על נביאו. שלוש פעמים בלילה הקדוש ברוך הוא שואג, כי הגמרא יש לה מחלוקת אם שלוש משמרות בלילה או ארבע משמרות בלילה. אומרת הגמרא, שלוש משמרות אבי הלילה, ועל כל משמר ומשמר הקדוש ברוך הוא יושב ושואג כארי, שנאמר השם ממרום קודשו ישג וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישג על נביאו. וסימן לדבר, משמרת ראשונה, חמור נוהר, משמרת שנייה, כלבים צועקים, משמרת שלישית, תינוק יונק משדי אמו, ואישה מספרת עם מעלה. טוב, מה זה בדיוק פה? למה חמור נוהר? למה כלבים צועקים? את כל זה צריך ללמוד, אבל זה לא הנושא שלנו היום. עומר רבי יצחוק בר שמואל משמי דרב. שלוש משמרות אבי הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואק יערי, ואומר, אוי לבנים, שבעונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את החלים וגלתים לבין אומות העולם. שלוש משמרות אבי הלילה, והכל משמר, הקדוש ברוך הוא יושב ושואק כארי, ואומר, אוי לבנים, שבעונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את החלים וגלתים לבין אומות העולם. משמע, שלא רק שהקדוש ברוך הוא נדמה לארי, אלא הוא גם שואק כמו אריה. אז לא רק שהוא נדמה לארי, ואתה אומר, יבוא אריה, יבוא דניאל שנקרא אריה, ויתפלל לאריה וינצל מהאריות. הוא גם שואק כארי, הוא לא רק דמיון. גם השאגה שלו נמצאת כמו אריה. הגמרא הזאת גמרא מפורסמת מאוד במסכת ברכות, אבל שאלה אחת יש לי. למה אתה אומר שהקדוש ברוך הוא שואק כמו ארי ולא כמו אריה? השם שלו, מה כתוב? ואריה עם ישג. אתה אומר אריה עם ישג, אתה לא אומר ארי עם ישג. אז למה אתה אומר אריה? למה אתה אומר ארי? זו השאלה ששאלתי. נו, לא שאלה כל כך קשה, כי מצאנו גם בתורה את השם ארי. אבל עם כל זה, קשה, ישבתי לעצמי, מה זה השם אריה? בעיקר שמצאתי כבר את התירוץ, אז זה ודאי הדברים מתיישבים באופן נפלא. בהמשך הגמרא, אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, אומרת הגמרא, ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים כדי להתפלל, בא אל אליהו הנביא זכור לטוב, ושמר לי על הפתח, עד שסיימתי את התפילה. לאחר שסיימתי תפילתי, אמר לי, שלום עליך רבי. אמרתי לו, שלום עליך רבי ומורי. אם אתה היית פוגש את אליהו הנביא, היית יודע להגיד לו, שלום עליך רבי, מורי.
רבי יוסי פוגש אותו, אומר לו, שלום עליך רבי, אומר, שלום עליך רבי ומורי. מכירים אחד את השני. אמר לי אליהו הנביא, בני, מפני מה נכנסת לחורבה זו? הוא כבר שואל אותו, מוכיח אותו, למה הוא נכנס לחורבה? איך הוא שואל אותו? בני, למה נכנסת לחורבה? הוא לא אומר, הלו, מה? בני, הבן שלי, למה נכנסת לחורבה? אמרתי לו להתפלל. אמר לי אליהו הנביא, היה לך להתפלל בדרך. למה נכנסת לחורבה? תפלל בדרך. חורבה זה מסוכן. יש גם שדים, גם מסוכן שיפול לחורבה. למה נכנסת? אמר לו, צריך להתפלל. אמרתי, היה לך להתפלל בדרך. אמרתי, שמה, אני פחדתי, שמה יפסיקו בי עוברי דרכים. אולי אני אעבור, העוברי דרכים יפריעו לי. אמר לי, היה לך להתפלל תפילה קצרה. באותה שעה למדתי ממנו שלושה דברים. למדתי שאין נכנסים לחורבה, ולמדתי שמתפללים בדרך, ולמדתי שהמתפלל בדרך מתפלל תפילה קצרה. אמר לי, בני, מה קול שמעת בחורבה? אמרתי לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה ואומרת, אוי לבנים, שבמונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי, והגליתי לבין אומות העולם. אמר לי אליהו, הנביא, חייך וחיי ראשך, לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ויום, שלוש פעמים ביום אומרת כך, ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, ועונים, יהא שמי רבה הגדול מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, אשרי המלך שמקלצים אותו בביתו כך, מה לו לאב שגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. פירוש דבר, כאן מופיע לא שעגה של אריה, אלא מה מופיע כאן? נעמת יונה, זה מה שמופיע פה. בת קול מיונה, מנהמת כיונה, זה מה שמצאנו כאן. למה בלילה זה יונה? למה בלילה זה ארי? ביום זה יונה? צריך להבין את הדברים, כמה תירוצים. יש כאלה שאומרים שזה יום וזה לילה, זה בית ראשון, בית שני. הרבה תירוצים נאמר כאן. רק דבר אחד. הקדוש ברוך הוא שלוש פעמים בלילה שואה כארי. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה. אסתר הבא, פרשה זין, אות י' א'. כתוב שם במדרש, המדרש מדבר על הפלת הגורלות של המן. היפיל פור הוא הגורל. כותב הספר יערות בש, המן לא היפיל גורל אחד, היפיל כמה גורלות. לכן קוראים לחג הזה פורים, פורים, הוא לא כתוב פור, פורים. למה? היה גורל אחד על הימים, והיה גורל אחד על החודשים. אומר היערות בש, הוא לא לקח בקלפי אחת 30 ימים, ובקלפי השני 12 חודשים. הוא אמר, זה לא גורל. מה זה גורל? הוא כתב בצד השני של הגורל 365 ימים, וכתב בצד השני 12 חודשים, ואמר, בוא נראה. אם יצא ניסן ויצא מספר 28, אז יש קשר בין אחד לשני, למה? 28 בחודש ניסן שייך. אם יצא מספר 50 ויצא חודש אייר, שייך. אם יצא 65 וחודש סיוון, שייך. אבל אם יצא לך ניסן בצד אחד ו-330 בצד השני, אין קשר. למה? 330 יכול להיות בחודש שבט, יכול להיות בחודש אדר, זה לא שייך לזה. לכן עשה שתי גורלות. טוב, לפני שעשה את הגורלות, אמן היה מומחה גדול מאוד לכל דברי ימי ישראל. באיפה? הוא היה עבד אצל מרדכי, ואדם שנמצא אצל מרדכי למד במשך השנים. יש כמה וכמה מנהגים שאנחנו נוהגים היום לקוחים מתוך תרגום שני בדברים שאמר אמן. למשל, בחודש סיוון הוא כותב, מקשטים את בתי הכנסת בפרחים, מקשטים את בתי הכנסת בפרחים ובתפוחים ובריח שושנים. למה? כך הוא כותב. וכך אנחנו נוהגים היום, מה? נוהגים לקשט את בתי הכנסת בחג השבועות. מה המקור לזה? מופיע בתרגום שני, שאמן אמר, ככה עושים. יפה. עוד כמה מנהגים לקוחים משם, לא ניכנס כרגע, זה שיעור לפורים. מה שנוגע אלינו, מספר המדרש. ישב אמן וחשב. ישנם 12 חודשים בשנה. אני רוצה לראות באיזה חודש, אם זה נופל, זה מזל טוב. למה? יש חודש שאם זה נופל, אין סיכוי לפגוע בהם. אין סיכוי. למה אין סיכוי? כי הכוח של עם ישראל הוא כל כך חזק שאני לא אצליח לגבור עליהם. מה למשל? אם זה נופל בחודש ניסן, אין סיכוי. למה אין סיכוי?
יצאנו ממצרים, פסח, יצאנו ממצרים, אין סיכוי. אם ייפול בחודש אייר, גם לא אין סיכוי. למה? יש לנו פסח שני, גם לא. חודש סיוון, גם אין סיכוי. למה? קיבלנו תורה. חודש תמוז, גם אין סיכוי. למה? כיוון שבחודש תמוז הוא אומר, עמד השמש ליהושע בן נון, שמש בגבעון דרום, וירח בעמק איילון. חוץ מזה שעזרא עלה לארץ בחודש תמוז. חודש אב, הוא אומר, לא ילך. למה לא ילך? כי זה חודש שיש בו כל כך הרבה צרות לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לעשות עוד צרות. כך הוא אומר, הוא לא מצא, אבל הוא אומר, די, הקדוש ברוך הוא כבר לא ייתן לעשות צרות. כה אמר מי? מי אמר את זה? המן הפרסי אמר את זה. שמעתם? אז הפרסים צריכים לדעת את זה. שמה? שאין עוד צרות בחודש הזה. לא, זה. הקמצנים לא רוצים לראות עלינו טילים. הם קמצנים אלה. הם רק מפחידים אותנו. אבל הוא אמר שלא יהיו צרות. כה אמר המן, כך מופיע במדרש. יופי, הלאה. אחרי זה הוא עבר לגלגל המזלות. עבר לגלגל המזלות, אמר, ניסן לא ילך. למה? המזל שלו תלה. המזל שלו תלה, זכות של יצחק אבינו בעקדה. הוא לקח עין תמורתו. מזל יער שור. שור גם לא ילך. למה לא ילך שור? אברהם אבינו ולבקר, רץ אברהם, לא ילך. חודש סיוון, מזלו, תאומים. המשיח יצא מתאומים, מאיפה? פרץ וזרח, תאומים, לא יצא החוצה. יפה מאוד. הגיע לחודש, אב אומר לא ילך. למה לא ילך? בגלל שבחודש הזה דניאל ניצל. למה? מה המזל של החודש הזה? אריה. אז הזכות של האריה תעמוד, כמו שעמד לדניאל, נפלא ביותר. עד כאן הדברים. דניאל איפה ניצל? מגוב הריות. הוא לא אמר שזה היה בחודש אב, אבל בכל אופן, הזכות הזאת שענדה לו. שואלים חז"ל, באיזה זכות הוא ניצל? באיזה זכות ניצל דניאל מגוב הריות? המדרש בפרשת נוסוי אומר שהתפלל הקדוש ברוך הוא. התפילה, זה מה שעזרה לו. המדרש בשוחר טוב, אותו דבר מופיע בפסוק, בספר דניאל בפרק ו', וכל חבל לא השתכח בי, כל חבלה לא הייתה בו, למה? דין המיין באלוהה, הוא האמין בקדוש ברוך הוא. הביטחון שלו והאמונה שלו בקדוש ברוך הוא, זה מה שעזר לו להינצל בסייעתא דשמיא. יוצא רבותיי, שהמן עשה חשבונות, ועל פי החשבון שלו, לא היה לא בחודש אב ולא בחודש תמוז. נפלא ביותר. עד כאן הדברים שיש לנו. אם ככה, אני רוצה בעזרת השם להיכנס עוד שלב אחד. השלב הבא שאני אקריא בפניכם, זה פסיקתא רבתי, בפרק כ"ז, מעין מה שאמר המן, אבל כאן חז"ל הקדושים מבין דבר נורא. ומפני מה לא חרב בית המקדש, לא בחודש ראשון, ולא בשני, ולא בשלישי, ולא ברביעי, ולא בחמישי, אלא ביקש הקדוש ברוך הוא להחריבו בחודש הראשון, שמזלו תלה, עמדה זכותו של יצחק אבינו. אמר ריבון העולמים, זכור לעקידה שנקדתי לפניך, תזכור שעשיתי עקידה ונתתי תלה תחת תלה. בא להחריבו בחודש השני, מזלו שור, עמדה זכותו של אברהם אבינו, שנאמר ולבקר רץ אברהם. ביקש להחריבו בשלישי, מזל תאומים, עמדה זכותו של יעקב אבינו, שנאמר ויגדלו הנערים. ביקש להחריבו ברביעי, עמדה זכותו של משה רבינו. למה? חודש רביעי, מה המזל שלו? סרטן, הסרטן גודל בתוך המים. אמר משה, אני הוציא אותי מן המים, שנאמר כי מן המים משיתיו, אז החודש הזה לא יהיה. בא לחודש חמישי, מזלו אריה, אומר הפסיקתא, לא יכל לפייסו. למה? לפי שנקרא אריה, וידוע לכולם שנאמר, עלה אריה מסובכו, יבוא אריה ויחריב את הבית שנקרא אריה, שנאמר, הוי אריאל אריאל, קריאת חנה דוד, ישעיהו בפרק כ"ט פסוק א', ויכה את ישראל שנקראו אריאל, שנאמר, וכארי התנשא, בחודש שנקרא אריאל, חודש אריה. ולמה יחרב? על שביטלו דבריו של אריאל, שנאמר, אריה ישב מי לא יירא. שמעתם? ביטלו את הכוח של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אריה שג מי לא יירא, לכן נחרב הבית הזה שנקרא אריאל דווקא על ידי נבוכדנצר שנקרא אריה בחודש שנקרא אריה. אלה הדברים שאומרים חז"ל בפסיקתא. אותו דבר אפשר למצוא בילקוט שמעוני, רמז רנ"ט.
אמר רב, עלה אריה במזל אריה והחריב את אריאל. עלה אריה זה נבוכדנצר הרשע, דכתיב בי עלה אריה מסומכו. במזל אריה זה חודש אב, שנאמר עד גלות ירושלים בחודש החמישי. והחריב אריאל שנאמר, אוי אריאל אריאל, קריית חנה דוד. שואל רש"י שם בספר ירמיהו בפרק כ"ט, תגיד, למה נקרא בית המקדש בשם אריאל? למה השם שלו אריאל? אומר רש"י, בתרגום יוינוסין אמר, אריאל זה מזבח. אריאל הכוונה למזבח. למה? כיוון שכתוב בספר יחזקאל פרק מ"ג, ואריאל 12 אורך. פירוש הדבר שהמזבח שנקרא אריאל, האורך שלו 12 אורך. שואל רש"י, ולמה בסדר? אתה אומר לי שהמזבח נקרא אריאל, הבנתי. אבל למה? למה המזבח נקרא אריאל? אומר רש"י, לפי שאש שהייתה בבית ראשון, הייתה רבוצה על המזבח בצורה של אריה. גמרא במסכת יומא, דף כ"א, היה רבוץ על מה? היה רבות בצורה של אריה. בבית שני היה רבות בצורה של כלב. אז זה אכן זה אריה. כך אומר רש"י במקום. וכן הוא אומר, פרשו רבותינו, המשנה האחרונה במסכת מידות פרק ד', אומרת המשנה על ההיכל שהיה צר מאחוריו ורחב מלפניו. ההיכל היה נראה רחב מקדימה וצר מאחורה. איך נראה אריה? אותו דבר. כשאתה רואה אותו מקדימה, הראש שלו נותן לך תמונה שהוא גדול, אבל כשאתה מתקן מאחורה הוא הולך ונהיה צר. גם בית המקדש היה בנוי בצורה הזאת. שואל כבר רבנו עובדיה מברטנורה במקום, זה הרי לא ייתכן. למה לא ייתכן? כי כתוב שם במשנה במסכת מידות שההיכל האורך והרוחב שלו היה מאה על מה? על מאה על מה? הוא היה מרובע, הוא אולי היה בצורה כזאת. השאלה הזאת מסביר אותה הגאון מווילנה והרמב״ם, כל אחד מסביר אותה בדרכו. אומר הרב רבנו בכיה תשובה מאוד יפה, מה שכתוב שהיה נראה כמו אריה זה לא הכוונה לבית בעצמו, אלא החלונות. החלונות איך היו נראים? אומר רבנו בכיה, כתוב פסוק בספר יחזקאל בפרק מ', כתוב וחלונים לו סביב סביב כהחלונות האלה. אומר רבנו בכיה, מה זה כהחלונות האלה? אומר רבנו בכיה, החלונות היו נראים כמו אותי צר מבפנים ורחב מבחוץ. למה? כדי שלא תחשוב שמה? שהאור נכנס מבחוץ לבית המקדש, אדרבה, האור יוצא מבית המקדש החוצה. אז עשו צר מבפנים ורחב מבחוץ. כדי להאיר את מה? לתת את האור החוצה, שתראה שהאור יוצא מבית המקדש החוצה. וזה אומר, היה צורה שלו, זה מה שכתוב, שהיה רחב. היה רחב מבפנים, מקדימה וצר מאחורה, כמו החלונות. כך מבאר רבנו בחיי. מצאתי עוד דבר, גם זה ברבנו בחיי, נמצא בפרשת ויירו. לאחר סיום העקידה כתוב שאברהם אבינו אמר, אשר יאמר היום בהר השם ייראה. אומר רבנו בחיי, מה זה אשר יאמר היום בהר השם ייראה? ייראה אותיות יראה. יראה אותיות יראה. אומר רבנו בכיה, אמר המדרש, כי יצחק ראה דמות של אריה על גבי המזבח, ועניין האריה הוא פחד יצחוק, ואולי הוא האריה דבילוי, אומר רבנו בכיה. והנה הוא נרמז בכתוב הזה, אשר יאמר היום בהר השם אריה, כי נראה לו דמות של אריה בהר השם. הקדוש ברוך הוא ראה דמות של יצחק אבינו באברהם, ראו דמות של אריה, ובראשית רבה השם יראה הראה לו בית מקדש בנוי וחרב. אתה רואה שיראה, הכוונה לבית מקדש בנוי. למה נקרא יראה? כי יראה זה אותיות אריה, ובית המקדש נקרא בשם אריאל. אותו דבר כותב רבנו בכיה בפרשת תולדות. אמר הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו, גור בארץ הזאת. מה זה גור בארץ? ולמה אמר לו גור? ולמה אמר לו שכון בארץ הזאת? אומר רבנו בכיה לרמוז לו על הכוונה לבית המקדוש, שנראה לו שם דמות של אריה, לכן אמר לו גור, כי גור אריה יהודה, כי הנושא הזה של בית המקדוש שייך לעניין הזה של יהודה. טוב, אחרי שלמדנו את זה, עוד שני חיבורים, ובעזרת השם נוכל להסגיר לסגור קצוות. בא רבנו בכיה בשמות פרק ל"ח פסוק כ"ב. אומר רבנו בכיה, בוא ותראה, שכל אלה שבנו את בית המקדש, כולם היו אריות.
כל מי שבנה את המשכן כולם קראו עריות. איפה? מי בנה את בית המקדש? בנה אותו שלמה המלך. איתו ביחד מי היה? חירם. מופיע בספר מלכים פרק י' ג' שחירם היה, אבא שלו היה מנפתלי ואימא שלו הייתה מדן. אומר אם ככה רבינו בחיי, שלמה המלך שייך לאיזה שבט? יהודה. ועל יהודה נאמר גור אריה יהודה, ואימא ונפתלי וחירם היה, אבא שלו מנפתלי ואימא שלו מדן. אז איך קוראים לדן? פסוק בפרשת זאת הברכה, דן גור אריה יזנק מן הבשן. יוצא שגם שלמה היה משבט אריה וגם חירם היה משבט אריה. אומר רבנו בחיי, מי בנה את המשכן? את המשכן בנה בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. מאיזה שבט הוא היה? אריה. ואיתו מי? עולייה בן אחי סמך למטה דן. ודן למה שייך? דן גור אריה יזנק מן הבשן. יוצא שגם הבונים של בית המקדש, מה הם היו? כולם היו שייכים למה? לשבט אריות. אומר המדרש על קוד שימוני, רמז קוף סמך, גור אריה יהודה, זה משיח בן דוד. שמה? שיצא משני שבטים, אביו מיהודה ואמו מדן. ושניהם נקראו אריה, גור אריה יהודה מצד אחד, ונאמר עוד, דן גור אריה, זנק מן הבשן. יוצא שהמשיח, גם הוא יוצא מהאריות. הבית השלישי, שיבוא כשבוא משיח תתקן, הוא ירד למעלה, ירד מלמעלה למטה, זה גם יהיה על ידי עניין של אריות. עוד מדרש אחד בסייעתא דשמיא, הקטע האחרון בפרשת יתרו. ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אומרים חז"ל, נשמע קולו של הקדוש ברוך הוא מסוף העולם ועד סופו. כולם שמעו את הקול של הקדוש ברוך הוא. הלך הקול הזה מסוף העולם ועד סופו. עד כדי כך כולם נבהלו, שרצו כולם אצל בלעם, ומה שאלו אותו? שמה הקדוש ברוך הוא מביא מבול לעולם? מה זה הרעש הזה? אמר להם הקדוש ברוך הוא לא מביא מבול, הקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, ואין עוז אלא תורה. מיד פתחו כולם ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. אלה הדברים שמביאה הגמרא בסבוכים. אומר המדרש סוף פרשת יתרו, אנוכי השם אלוקיך, זה מה שנאמר, אריה שאג מי לא יירא. שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, נשמע קולו של הקדוש ברוך הוא, וכל העולם רעד מזה שאמר הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך. אומר המדרש, אריה שאג, בואו ראה, בית המקדש נקרא אריה, שנאמר, אוי אריאל אריאל, קריית חנה דוד, ומלכות בדוד נקראת אריה, שנאמר, מופיע בפסוק בספר יחזקאל פרק י"ט, מה אימך לביאה בין אריות רבצה, וישראל נקראו אריה שנאמר גור אריה יהודה, ונבוכדנצר נקרא אריה שנאמר עלה אריה מסובכו והחריב את בית המקדש ונתן מלכות בדוד והגלה את ישראל, והקדוש ברוך הוא יושב וצועק, איה מאון אריות, היכן הם בניי? באותה שעה שאור גישה גלנביהו, הקדוש ברוך הוא התברך שמו, צועק איפה? המעון של אריות. מה זה מעון אריות? המקום הזה שנבנה על ידי אריות, שלמה המלך וחירה מנפתלי ומדן, המקום הזה שנמצא האש רבוצה בו כאריה, המקום נקרא אריאל אריאל, זה השם שלו. למה אריאל? בגלל המזבח, שהאש רבוצה בו כאריה, כמו שכתוב בחז"ל. אז הכל מתנתב מסביב לאריה, הבונים שלו אריות, הכל מסובב מסביב לאריה. רבותיי, עוד קטע אחד לפני שנזכור את הפינות. רבותיי, למלאכים יש שמות. מלאך רפאל ממונה על רפואה, מלאך גבריאל ממונה על מידת גבורה, לכל מלאך יש שם. יש מלאכים שנקראים בשם ערלים, ערלים זה השם שלהם, או בלשון הפסוק ערלם. איפה אנחנו מכירים את זה? בגמורה במסכת, הגמורה במסכת כסובס, אומרת הגמרא שהיה ויכוח על רבנו הקדוש. היה ויכוח, אלה התפללו ואלה התפללו. מה שעליונים מבקשים את רבי, ותחתונים מבקשים את רבי. בסוף נלקחה נשמתו של רבי. מה כתוב בפסוק? ניצחו ערלים את המצוקים, ונשבע ארון האלוקים.
מי זה הרלים? זה מלאכי מעלה שנקראים הרלים. מי זה מצוקים? אומר רש"י צדיקים, מצוקי ארץ. כאן למטה התפללו כל הזמן, שרבנו הקדוש יישאר. ולמעלה המלאכים רצו אותו, ניצחו הרלים את המצוקים ונשבו ארון האלוקים. רבותיי, נדות אשכנז ביום הכיפורים, מזכירים את זה ממש קצר מאוד. באר אלה אומן, מופיע שם, אשר אימתך, יש פיוט שנקרא בתפילת המוסף, אשר אימתך, באר אלה אומן, כך מופיע שם. אצל הספרדים יש פיוט מאוד יפה, מאוד מאוד יפה, שהם חוזרים על זה כל הזמן. הרלי מעלה עומדים ואומרים, השם הוא האלוקים. שרים את זה ביחד, זה מאוד מאוד יפה הפיוט הזה. טוב, נפלא, לא צריך לעשות עכשיו חזרות, אבל אפשר בבית כבר להתחיל להתאמן. עוד בעזרת השם, אין הרבה זמן, בסך הכל 67 ימים אנחנו נמצאים ביום כיפור, אפשר כבר להתחיל להתאמן. מה זה השם הזה הרלים? מה זה? שם, לכל שם יש תפקיד. רפאל מרפא, גבריאל זה גבורה, מה זה השם הזה? אז בואו נלמד ברשותכם גמרא, במסכת חגיגה בדפי. אומרת הגמרא, ואם לא תשמעו, אומרת הגמרא, במסתרים תבכה נפשי. הפסוק אומר שהקדוש ברוך הוא בוכה במקום שנקראת מסתרים. למה? מפני גאווה. אומר רב שמואל, אומרת הגמרא, משמי דרב, מקום יש לקדוש ברוך הוא ומסתרים שמו. לקדוש ברוך הוא יש מקום שנקרא מסתרים. שמה הוא עושה שמה? מהי מפני גאווה? אומר רב שמואל בר יצחוק, מפני גאוותם של ישראל. למקום יש הקדוש ברוך הוא שנקרא מסתרים, ושם הוא בוכה. זה מה שכתוב במסתורים תבכה נפשי. מפני גאווה, מה זה גאווה? אומר רב שמואל בר יצחוק, גאוותם, הכוונה גדולתם של ישראל שניטלה מהם, וניתנה לעובדי כוכבים. לקחו את הגדולה של עם ישראל והעבירו את זה לעובדי כוכבים. רב שמואל בר נחמני אמר, מפני גאוותו של מלכות שמיים, הקדוש ברוך הוא בוכה, על מה? שנתמעט כבודו, כאשר הוא לא שומעים בקולו, כאשר עם ישראל לא שומע בקולו, כאשר רוצים לפגוע במחורי ישיבות, אז נפגע כבודו של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא בוכה במשטרים. שואלת הגמרא, הקדוש ברוך הוא בוכה במשטרים? וכי איכא בכייה כמימורי, יש בכייה לפני הקדוש ברוך הוא. והרי כתוב בפסוק, הוד והדר לפניו, עוד וחדווה במקומו, הקדוש ברוך הוא תמיד שמח, בשמיים נמצאת שמחה, אומרת הגמרא, לא קשיא, זה לא קשה, כאן בבתי גבוהי, כאן בבתי ברואי, כאן הכוונה לבתים פנימיים או לבתים חיצוניים, בפנים הוא בוכה, בחוץ תמיד יש שמחה. שואלת הגמרא, בבתי ברואי לא? בבתים הכוונה החיצוני לא? והכתיב הקדוש ברוך הוא קרא לכולם לבוא לבכות. ויקרא השם אלוקים צבקות ביום ההוא לבכי ולמספד ולקורחה ולחגור שק. הקדוש ברוך הוא הזמין את כל מלאכי השרת לבכות. אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן בחורבן בית המקדש, שנחרב הבית, הקדוש ברוך הוא הזמין את כל פמליה של מעלה לבוא לבכות איתו. ואפילו מלאכי השלום בכו, שנאמר, הן ערעלם צעקו חוצה, מלאכי שלום יבכיון. המלאכים שנקראים ערלים צעקו בחוץ על חורבן בית המקדש. למה ערלים בכו? אומרים המפרשים דבר נפלא. כמו שמלאך רפאל מרפא, המלאך הזה שנקרא בשם מה? שנקרא בשם ערלים, הוא מקבל את מה? הוא מקבל את הקורבנות של עם ישראל שעולה מהמקדש. איך קוראים לבית המקדש בשם? אריאל. הקורבנות שמקריבים עולה מאיפה? עולה מבית המקדש למעלה. מי אלה שלוקחים את הקורבנות ומביאים אותם לפני הכיסא הכבוד, עולה לריח ניחוח? המלאכים האלה קוראים להם בשם ערלים. למה ערל? ניצחו ערלים? למה ערלים? כי הוא הממונה על מה? על מקום המקדש. איך קוראים למקום המקדש? אריאל. לכן המלאכים נקראו בשם ערלים. עד כאן הדברים בעזרת השם. רבותיי, אם ככה, בואו נסכם את מה שאמרנו. בית המקדש נקרא אריאל, עם ישראל נקרא בשם ישראל, הקדוש ברוך הוא נקרא בשם אריה, זה השם שלו, זה השמות שלו. את בית המקדש בנו רק אנשים שקשורים למידה שנקראת אריה, גם שלמה וגם חירם, גם בצלל וגם אוליאב, כולם שייכים לאריות. המשיח יצא ממה? אומר המדרש ביאלקו שימוני, יצא מאיפה? יצא ממקום אחד שנקרא בשם
משם יהודה, והצד השני יצא מדניאל. הכל מורכב ממה? מהעריות. הקדוש ברוך הוא, שיושב בבית המקדש, שנקרא בשם אריאל, הוא נקרא, גם הוא נקרא בשם אריה, שנאמר ואריה עם ישג, מי לא יראה. עד כאן בקיצור נמרץ. רבותיי, הקדוש ברוך הוא שנקרא בשם אריה, ובית המקדש הראשון שנקרא בשם אריה, יושב בבית המקדש שהאש רבוצה על המזבח, באיזה צורה היא רבוצה? בצורה של אריה. לכן נקרא בית המקדש אריאל. איך קוראים למזבח? אומר הנביא יחזקאל בשם אריאל. האש רבוצה בו כאריה. רבותיי, כשעם ישראל עבד עבודה זרה, וגילוי עריות ושפיכות דמים, נחרב הבית. הבית הראשון נחרב, אומרת הגמרא במסכת יום מדפתת, על מה הוא נחרב? אבוי דזורי, גילוי עריות ושפיכות דמים. באו אנשי כנסת הגדולה וניסו לבטל יצרי דאבוי דזורי. באו לנסות לבטל את היצר של עבודה זרה. היום אנחנו לא מבינים מה זה, נראה לנו מצחיק. עבודה זרה, להשתחוות לאבן, להשתחוות לעץ, נראה מצחיק. אבל כשמנשה אמר לרב אשי, כשרב אשי אמר, מחר נדבר על חברנו מנשה, מה הוא אמר לו? מה, אני חבר שלך? מה, אני חבר שלך? מאיפה אני חבר שלך? נו, אומרת הגמרא, אמר לו, תגיד, אם אתה יודע את ההלכה הזאת, מאיפה בוצים את הלחם, איך עבדת עבודה זרה? אמר לו, אתה יודע, אם אתה היית בדור שלנו, אתה היית רץ לעבוד עבודה זרה. רץ! אני אומר, הזמנתי גלימה ארוכה, כדי שאני לא אוכל לרוץ. כל רגע שלך אני תקע, כדי לבלום אותי מעבודה זרה. רצים! אומר, זה מה שהיה. עבודה זרה, איך נמשלה בגמרא? עבודה זרה! אומרת הגמרא, מסכת יומא דף סמכתת. באו אנשי כנסת הגדולה והתפללו שלושה ימים ושלושה לילות לבטל יצרי עבודה זרה. איך יצא עבודה זרה החוצה? אומרת הגמרא, יצא אריה של אש מבית קודשי הקודשים. למה אריה של אש? זאת אומרת, שאתה רוצה לסלק את עבודה זרה, איפה היא יושבת? בקודש הקודשים, ושם היא יוצאת בנפה כגור ידי אשה מבית קודשי הקודשים. מאיפה הוא יצא? הוא יצא מתוך קודשי הקודשים כאריה של אש. עד כאן הדברים. אומר המהרש"א, למה הוא יצא כבתור אריה של אש? הוא אומר, בגלל שבית המקדש הראשון נקרא בשם אריאל, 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 זה השם שלו, המזבח היה עליו דמות של אריה, אז משם הוא יצא. אם ככה, ביות ועבדו עבודה זרה, יצא מעבודה זרה כדמות של אריה. אומר המהרש"א, בבית שני גם הוא נחרב מאותו סיבה. אומר המהרש"א, הבית הראשון נחרב על ידי עריות. מי זה עריות שהחריב אותו? בבל. איך נקראת בבל? בשם אריה, שנאמר עלה אריה מסופחו, אז משם הוא עלה. הבית השני נחרב על ידי מי? על ידי רומא, הם החריבו אותו. אומר המהרש"א, ותדע לך שאומנם הוא נחרב על ידי רומא, אבל החורבן של בית שני היה המשך של בית ראשון. המשיך אותו, זה אותו עניין. איפה זה נמצא? אומר המהרש"א, גם בית שני שנחרב על ידי הרומאים, שאינם ממזל אריה. ידוע על כולם שמלכות אדום נמשלה לחזיר. עם כל זה, אבל נחרב, הוא אומר, למה? בתשעה באב, בחודש אב שמזלו אריה על ידי מלכות רומא, על פי מה שאמרו, כי גאולתם בבית שני לא הייתה שלמה, שעבדו הרי, שיעבדו אותם הפרסיים והיוונים והרומאים. והיה בית שני, אומר המהרש"א, המשך של חורבן בית ראשון. בית שני עמד 420 שנה ונבנה, הבית השני כעבור 70 שנה, אבל הוא נחרב, החורבן שלו מהווה המשך של חורבן בית ראשון. אתה רוצה ראיה? הנה בוא תראה. דוד המלך חיבר חיבור על חורבן בית ראשון. מה החיבור שהוא חיבר? על נהרות בבל שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון תהילים קל"ז. גמרת לקונן לחורבן בית ראשון, מה השורה האחרונה? זכור השם לבני אדום את יום ירושלים, האומרים ארו ארו עד היסוד בה. מה נכנס פה פתאום בני אדום? אומר המהרש"א, תחילת החורבן הייתה בבבל, בית ראשון, הסיום בית שני זה אותו המשך. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו את זה, יבוא אריה נבוכדנצר ויחריב את אריאל, זה בית המקדש, בחודש אריה, בו בעזרת השם
ננסה להבין את הצעקה של הקדוש ברוך הוא ששואג שלוש פעמים בלילה כארי, ואומר אוי לבנים שיגלתי אותם, אוי לאבא שגלו בניו מעל השולחן. אומר הקדוש ברוך הוא, איה מעון הריות, איפה זה נמצא? איכן הם בניי? איפה הילדים שלי? רבותיי, אני רוצה לומר דבר. אני אנסה להוריד את זה בדרך הכי פשוטה, כי הדברים הם קצת גבוהים. אני אומר קודם כל את הפסוק, שבפסוק, בפרשה הזאת, מוזכר הכי הרבה פעמים המילה אריה, בכל מיני וריאציות. מופיע שם, קרא שחף כארי וכלבים יקימנו, כארי התנסה, מלא פעמים מופיע שם אריה בכל מיני וריאציות. הכוונה שלי למה? לפרשת בלק, שקראנו לא לפני הרבה זמן, פרשת בלק. מה נאמר שם בפרשת בלק? אמר בלעם, וישא משלו ויאמר, אוי, מי יחיה מסומואל? בלעם אמר, אוי, מי יחיה מסומואל? למה הכוונה? מה השאגה הזאת שאמר בלעם, אוי, מי יחיה מסומואל? אומרת הגמרא, אומר רבי שמעון בן לקיש, אמר ריש לקיש, אוי למי שמחיה את עצמו בשם אל, אומר רש"י, עושה את עצמו אלוהה כמו פרעה וחירם. אומר רש"י, לקחת שם שנקרא א' ל', שהוא שם של הקדוש ברוך הוא, א' ל' זה שם שלו, אתה לוקח את השם שלו ואתה מכריז על עצמך שאתה אלוהה. פרעה אמר, אני אלוהים, לי יורי ואני עשיתי, אני אלוהים. חירם רצה להיות אלוהים. אומר הקדוש ברוך הוא, אוי למי שיקח את השם שלי שנקרא א' ל' ויצמיד את זה לעצמו ויקרא אל עצמו אלוהים. אוי, פירוש אחד. לשון אחר אומר רש"י, אוי למי שמחיה את עצמו. כלומר, אוי להם לבריות שמחיים ומענגים עצמם בעולם הזה ופורקים מעל עצמם עול מלכות שמיים, עול תורה מעל צווארם. אוי לאנשים האלה שמענגים את החיים, עוברים כמה את 120 שנה בבילויים, התענוגות העולם הזה, במקום לעסוק בתוירו ויר השומיים. אלה הדברים שאומר רש"י. אני הולך הלאה לגמרא, סנהדרין קובב. אומר רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, אוי לה לאומה שתימצא בשעה שהקדוש ברוך הוא עושה פדיון לבניו. מה זה אוי לה לאומה שתימצא בשעה שהקדוש ברוך הוא עושה פדיון לפניו? אומרת הגמרא, מי מטיל כסות בין לוי ללוויה בשעה שנזקקים זה עם זה? אוי לו לאומה שתיכנס בשעה שהלוי והלוויה רוצים להתייחד ביחד. אוי למי שאיז לעשות את זה. אומר רש"י, ממטיל כסות בין לוי ללוויה לעקבן שלא יזדקקו זה לזה. זה מסוכנו. מי יכול להחכב את הקדוש ברוך הוא להתייחד עם עם ישראל בין לוי ללוויה? רבותיי, הדברים כמובן קשים להסבר, ואני אנסה להסביר את הדברים ממש בעדינות לאט לאט. לאריה יש כמה וכמה שמות. בגמרא כתוב שש, במדרש כתוב שבע. קוראים לו ארי, קוראים לו לאיש, קוראים לו לוי, קוראים לו שחל, קוראים לו שחץ, קוראים לו גור, קוראים לו כפיר. אלה השמות. לוי ולוויה זה דבר שמעשה זוג, למרות שבדרך כלל אומרים אריה זה הזכר והלוויה זה הנקבה. כאן משתמשת הגמרא בחיבור של הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, בתוך בית המקדש, איך הוא נקרא? לוי ולוויה. שואל המהרש"א במקום, מה זה? למה אתה לא אומר אריה ולוויה? למה? הגמרא אומרת, אוי, מי יחיה מסומואל, אוי למי שייכנס בשעה שהלוי והלוויה רוצים להתחבר. אוי מי יחיה מסומואל. מה הקשר? אומר אדוננו המהרש"א, בוא תבין. הגמרא בחרה על הפסוק אוי מי יחיה מסומואל, על מה? על לוי ולוויה. תיקח את המילה לוי ותפרק אותה, יצא לך אותיות בי א' ל', בית י' א' ל'. אומר הקדוש ברוך הוא, בי, אני, המילה א' ל', זה השם שלי. כנסת ישראל נקראת בשם לוויה. אומרת כנסת ישראל, בי ה' א' ל'. הקדוש ברוך הוא א' ל', וכנסת ישראל א' ל'.
החיבור של שניהם נקרא לוי ולוויה. מה מאחד שביניהם? השם שנקרא בשם א' למד. לכן אומר הפסוק, אוי מי יחיה מסומו אל. מה פירוש דבר אוי מי יחיה? בשני השמות האלה שנמצאים בהם שם השם שנקרא אל. איפה? עם ישראל נקרא בשם ישראל, זה השם שלו, והקדוש ברוך הוא שם בבית המקדש שקרא למקום הזה בשם ארי. השני המקומות האלה זה חיבור של שני החיבורים, שהקדוש ברוך הוא נקרא אוי אריאל אריאל, קריאת חנה דוד, ביחד מתחברים בשם שנקרא בשם אריאל, זה השם שלו, מסתיים באלף למד. אומר בלעם הרשע, אוי למי שינסה לפרק את החיבור הזה שבין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל כשהם מחוברים בשם אל. אוי למי שיגע בשם הזה. עד כאן הדברים. רבותיי, אם ככה, בואו נתחיל לבאר את הדברים, מה שמונח כאן. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, איה מעון עריות, איפה המקום הזה שנקרא מעון עריות, שהייתי מחובר עם כנסת ישראל, אבי ולוויה, תחת השם כל. רבותיי, אני רוצה ללמוד נקודה אחת בסייעת הדשמיה. הנובי מופיע בספר מלוכים, מופיע בנובי מלוכים ב', כאשר הקוטים הגיעו לארץ ישראל, והיא בתחילת שבטם שם, לא יראו את השם. הגיעו לארץ ישראל ולא פחדו מהקדוש ברוך הוא. מה כתוב בפסוק? וישלח השם בהם את הרעריות, ויהיו הורגים בהם. הקדוש ברוך הוא שלח להם הרעריות וחיסלו אותם. ממשיך הפסוק הבא, אומר הפסוק, ויאמרו למלך אשור לאמור, הגויים אשר הגלת ותושב באיפה בשומרון לא ידעו את משפט אלוקי הארץ. וישלח השם בם את האריות. פירוש הדבר, שאם אתה יודע את השם אתה לא צריך אריות. מתי שולחים אריות? מתי? כשאתה לא מפחד מאריה. אם אתה לא יודע את משפטי השם ואתה לא פוחד מאריה, אז מה קורה? שולח הקדוש ברוך הוא אריות. רבותיי, בואו נראה דבר נפלא. המקום שנקרא קודש הקודשים הוא המקום שבו היה מה? ארון. בתוך הארון מה היה? לוחות. על הלוחות מה היה? קרובים. איך היו נראים הקרובים? היו קרובים כדמות של איש ואישה. איש ואישה, או תינוק ותינוקת, מראה בסוכה, איש ואישה. מה זה הדמות הזאת של איש ואישה? מה זה? זה החיבור הכי קרוב שיש הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם איש, וכנסת ישראל נקראת אישה. אתה רוצה לראות חיבור? איך קוראים למקום הזה ששם נמצא קודש הקודש, שנמצא שם אהרון? איך קוראים לו? איך קוראים לו? קודש הקודשים. איך קוראים לשיר השירים? כל המגילות, קודש ושיר השירים. למה הוא נקרא קודש קודשים? כי אתה רוצה לדעת, אומרים חז"ל, את החיבור שיש לקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל במקום שנקרא קודש הקודשים, תקרא את זה במגילה שנקראת בשם קודש הקודשים. שם מונח הדמיון. זה הדמיון שיש לך. זה הדמיון. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם איש, וכנסת ישראל בשם אישה. אתה רוצה ראיה? בוא נלמד רב צודק הכהן במאמרי ערב יום הכיפורים, מאמר א'. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, כל מסכת שכתובה בדברי אגדה קשורה לנושא. כל ענייני החורבן, איפה נמצאים? איפה? גיטין, פרק הנזקים. למה זה בגיטין? איפה אני הייתי שם את זה? מסכת תענית. פרק רביעי, חמישה דברים הראו לאבותינו ב... 17 בתמוד, זה חמישה דברים הראו לאבותינו ב... 9 באב. כאן תתחיל לכתוב, קמצא וברקמצא, תשקא דריספק, מה זה עושה במסכת גיטין? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. מסיבה פשוטה מאוד. כיוון שהקדוש ברוך הוא התחתן איתנו במעמד הר סיני, מעמד הר סיני היה חתונה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. מאיפה אתה יודע את זה? כי חז"ל הקדושים אומרים שאחרי מעמד הר סיני, כשחתנו בחטא העגל, איך קוראים לזה חז"ל? עלובה קלה שזינתה תחת חופתה. הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו במים הר סיני. והחופה, ההר שהוא כפה עלינו, זה חופה. אומר רבי שלמה קלוגר, באלף לך שלמה, האם מותר לשבת בחופה?
כך הוא שנשאל, מותר לשבת? אמר, מה לך? את כל החופה לומדים מאיפה? ממעמד הר סיני. מעמד הר סיני כתוב, יעמדו מרחוק, אז איך אתה רוצה לשבת? יוצא שכל העניין של הישיבה, עמידה בחופה, הכל מעמד הר סיני. אז הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו. איפה הלכנו לגור? איפה הלכנו לגור אחרי החתונה? אמר הקדוש ברוך הוא, תבנו משכן, ושם נגור, במשכן נגור. כמה גרו במשכן? מהרגע שבנו את המשכן, עד שהגיע בית המקדש. כמה שנים חלפו? כמה שנים? 480 שנה חלפו, עד שהגענו לארץ ישראל, בנו את בית המקדש, וכל כלי המשכן עברו למקדש. יפה מאוד. עברנו לגור עם הקדוש ברוך הוא, וחיינו שם מבחינת מה? איש ואישה. כשהיו רוצים להראות לעם ישראל חיבתן, היו רוצים להראות לעם ישראל שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם. איך הראו להם את זה? איך הראו להם? הראו להם את הקרובים המחובקים אחד עם השני כחיבת איש ואשתו. הקדוש ברוך הוא שרצה להראות לעם ישראל, אני אוהב אתכם. אהבתי אתכם, אמר השם. איך אהבתי? תראה את הקרובים. אומרת הגמרא במסכת יומא, כשעם ישראל אהב אחד את השני, אז מה? היו מחוברים אחד לשני. אבל כאשר עם ישראל לא התנהג כמו שצריך, אז מה עשו? הקרובים היו מסתובבים לצד השני. כמו שאחד, אתה סיבבת את הפנים מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא סובב אותך. רבותיי, אומרת הגמרא ביומא, כאשר הקדוש ברוך הוא זרק אותנו מבית המקדש, איך היו נראים הקרובים, אומרת הגמרא? איך היו? מחובקים אחד עם השני. כל רואי האיזלוע, שואלים כל המפרשים, הקדוש ברוך הוא זורק אותך מבית המקדש, ברגע הזה מתחבקים, ברגע הזה נותנים ביתה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא נפרד ממכם סתם, אני נפרד ממכם באהבה גדולה. אני נאלץ להיפרד, אבל זה מתוך אהבה ולא מתוך כעס. אהבתי אתכם, אמר השם. המקום הזה זה חיבור של אבי ולוויה, מעון הריות. הקדוש ברוך הוא מחובר איתנו. בתנאי שמה? בתנאי שאנחנו שומרים על השם כל. השם כל שמו של הקדוש ברוך הוא אריאל. במקום שיש אריאל והקדוש ברוך הוא אריאל, אז המקום הזה נשמר. אז המקום הזה הוא חיבור של מה? מעון הריות. לוי ולוויה, בי האל ובי בי אל. לוי אומר המרשה, בי כל ולוויה בי הכל. אז אני והקדוש ברוך הוא שנינו תחת השם הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני כל, ועם ישראל אומרים לו, אתה כל. אבל ברגע שאתה לא רוצה את הקדוש ברוך הוא, ברגע שאתה מסלק את שם השם, אז יורד א' למד מבית המקדש שנקרא בשם אריאל. אז מה נשאר? אם הורדת את השם א' למד, מה נשאר? אומר המהר"ל בנצח. נשאר מה? ארי. ארי, יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כמו מה? כמו ארי. למה לא אריה? כי הורידו לו את א' למד משם השם. למה? התחילו לעבוד עבודה זרה. כבר לא מפחדים מהקדוש ברוך הוא. לא מפחדים מהקדוש ברוך הוא, יורד השם א' למד. אם יורד השם א' למד, מה נשאר? ארי! אומר המהר"ל, כשנשאר השם ארי, חסר בשם השם. כי אריה, יש בו שם השם. איפה באריה יש שם השם? א' ר' י' ה'. מה זה י' ה'? זה שם של הקדוש ברוך הוא. איפה? פרשת בשלח. כי יד על כס, יא, מלחמה להשם בעמלק מדור דור. יאסור ישרני, יא, ולמוות לא נתנני. יש שם השם, אמנם לא מלא, זה חצי. כי יד על כס יא ולא הוויה, אבל זה שם. איזה שם זה? זה שם של מיד הסדין, אומר הרמב"ן בפרשת בשלח. אוי ואבוי להם לעמלק. עמלק האלה שהלכו ויצרו חיץ בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, כי יד על כס יא, מלחמה להשם. חכו, חכו. מידת הדין. אומר המהר"ל, כל זמן שאנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא, ובית המקדש נקרא בשם אריאל, אף אחד לא יכול לגעת בך. למה? כי יש לך שם שמגן עליך, א' למד.
השם הזה הוא שיתוף של דין ורחמים ביחד. למה דין ורחמים? כי מצד אחד כתוב השם השם כל רחום וחנון, אומר רש"י כל מידתו רחמים. מאיפה אתה יודע רחמים? אתה אומר כלי כלי למה עזבתני? כלי כלי למה עזבתני? אם זה היה מידת הדין, לא היית אומר כלי כלי למה עזבתני. מצד אחד מה זה? זה דין. מצד אחד זה רחמים. איפה זה דין? כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא זועם בכל יום רגע, שנאמר ואל זועם בכל יום. אז יש לך אל זה חוזר בכל יום. אומר המהרש"א, כתוב בפסוק, גדולה נקמה שניתנה בין שש שמות, שנאמר מה? כן, נקמות השם. אומר המהרש"א, כן, נקמות השם, כן, מידת הדין, והשם מידת הרחמים. אז זה שילוב של שני דברים, כן, מצד אחד חסד, מצד אחד דין. ברגע שיש לך כל על בית המקדש, אתה מוגן, יש לך את שם השם. אבל ברגע שאתה מסיר את שם השם, אין לך שם השם, אין כל, נשאר ארי. אם נשאר ארי, אומר המהר"ל, יבוא אריה שיש בו שם השם ויכניע את הארי שאין בו שם השם. אם אתה סילקת את שם השם ובית המקדש הפך להיות ארי ולא אריאל, אז מה? אם סילקת את שם השם משמה, אז מה התוצאה עכשיו? התוצאה שיש לך רק יוד משם השם. אם יש לך רק יוד משם השם, יבוא אריה ויכניע את בית המקדש ויכריע אותו. רבותיי, מאיפה היה מגיע כל הפחד מבית המקדש? מאיפה היה מגיע הפחד? אתם יודעים מאיפה מגיע הפחד? הפחד מגיע ממקור אחד. המקור נמצא בתוך הקודש הקודשים. במקום שבו היינו מחובקים עם הקדוש ברוך הוא. מה היה שמה? ארון. אומר הפסוק, נורא אלוקים ממקדשיך. המידה שנקראת נורא, שמביאה פחד, מאיפה היא יוצאת? מבית המקדוש. משם היא יוצאת. נורא אלוקים ממקדשיך. מאיפה המקור שיוצא הפחד? נורא, הוא יוצא מהארון. למה מהארון? אומר הארי הקדוש, ארון, אותיות נורא. מתוך הארון, ששם מונחים הלוחות, משם יוצאת המידה שנקראת נורא אלוקים ממקדשיך. זה הפחד. ברגע שיוצא אבוי דזורי, ואתה לא שומר על הקדוש ברוך הוא, אין שם כל, נפק גוריה דאשה מבית קודשי הקודשים. הוא יוצא מכל, גור של אש, אין אריה. אם אין אריה, נשאר ארי. אם יש ארי, מגיע אריה ומכניע אותו. זה היסוד הגדול שלמדנו כאן. לכן כל ענייני החורבן נמצאים בגיטין. כי מסילקנו את השם של אריה, כבר אין את החיבור של הלוי והלוויה ביחד. אין כל! אז הקדוש ברוך הוא גירש אותנו. איזה מסכת עוסקת בענייני גירושין? איפה? גיטין. לכן כל ענייני החורבן שמסמלים את זה שהקדוש ברוך הוא גירש אותנו, נמצאים שם. רבותיי, אם אלה הדברים אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם ללמוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. כולנו נמצאים במתח, חרדות, חרדות. אנשים יושבים בבתים בחרדות עצומות. כבישים ריקים, קניונים ריקים, הכל ריק. מה מחכים? מתי אדון טרללה, לא יודע איך קוראים לו שם, מתי הוא יחליט לזרוק עלינו טילים? ברוך השם, הקמצן הזה עוד מפחד לזרוק, חבל לו על הכסף. הוא לא זורק. רבותיי, מה קרה פתאום? מדינה שלמה, מדינה שלמה. אנחנו ערוכים לכל תרחיש. מכל פינה שיבואו, אנחנו נגיב בצורה בום בום בום. הם אומרים את זה, אבל בקול כזה רועד, שאתה אומר, לא כל תרחיש, חיש, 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 חיש. הם ערוכים לכל תרחיש, חיש, חיש, חיש. כולם רועדים מפחד, לא צריך להתבייש. איך אמר נסראללה? מה שהוא לא יורד זה כדי לשגע אותנו מבחינה פסיכולוגית. אמר השם, הוא נהיה מבין. ישבתי השבוע, חשבתי, איראן, חיסטו להם שם, איך קוראים לו, לא זוכר איך קוראים לו שם. שבוע שעבר, אסמאעיל הנייה, יופי, מה קשור אליכם אסמאעיל הנייה? הרגו אחד מהחמאס, מה אתם קשורים לעניין? לא טילים ולא שום דבר, מה עשו? עשו לו פצצה במזרון, ישבו שם מהמוסד, ישבו על העצים, והסתכלו מתי הוא מגיע, עשו הפעלה, אפל, פינוי בינוי, וזהו. מה אתם יורים טילים? בואו תשימו פה תחת את זה, מה אתם יורים? מה? פגעו לכם בכבוד? לא פגעו לכם בכבוד. חיפשו מישהו אחר, במקרה זה היה על האדמה שלכם. מה אתם רוצים?
רבותיי, הכל צודות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יודעים. דבר אחד אני רוצה להוציא. איראן זה שלוש אותיות מתוך אריה. נכון? א' רישוד יש לך שמה. השלוש אותיות מתוך אריה יש. מה חסר? היי, אם היה שם השם שגור בפינו, כמו שהוא שגור אצל החיזבאללה, שמזכיר בכל מילה שלו את שם השם. אני לא רוצה להגיד את המילים שהוא אומר. בכל מילה הוא מזכיר שם השם. שם שמיים שגור על פיו. אצלנו לא רק שלא שגור שם שמיים על פינו, אלא נלחמים במלכות שמיים. נלחמים במלכות שמיים. רבותיי, מתי התחילו כל המלחמות עם איראן? אתם יודעים מתי? מתי שהיועמ"שית החליטה לשלוח צווי גיוס לבחורי ישיבות. מאז התחילה כל הבלגן. למה? כי לקדוש ברוך הוא יש קודש הקודשים שנקרא תורה. והקודש הקודשים הזה היה בהיכלי כנסיות ובתי מדרשות. זה המקום שבו הוא נמצא. וברגע שפגעו במקום הקדוש הזה בנף התיגור ידי אשה מבית קודשי הקודשים, יצא החוצה, הוצאת את תלמידי הישיבות, אתה הולך להוציא אותם מהיכלי הקודש. זה דבר מפחיד. כי סילקו שם קל ממקום שנקרא אריאל. ונשאל ארי, מגיע איראנים ובאים לעשות את הפעולה שלהם. רבותיי, מה התיקון שלנו? התיקון שלנו, סינה סחינוב, זה דבר ראשון. על מה עבדה הארץ, אומרת התורה. אומרת הגמרא, מסכת נדורים. על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי. לא שמרו את התוירו כמו שצריך. לא הייתה התורה חשובה ביניהם לעסוק בה. מצלצלים בכבוד התוירו, אין לזה ערך. אנשים לא מבינים איזה ערך יש לתורה. תורה זה הנשק הכי חזק שיש לעולם, זה התורה הקדושה. אין נשק יותר חזק מזה. הנשק שעולה לנו בעזרת השם ניצחון במלחמות, זה מגיע מזכות התוירו הקדושו, בזכות לומדי התורה. הזכרנו בשבוע שעבר. חזקיה המלך נעץ חרב בבית המדרש, ואמר, מי שיצא ידקר בחרב. מה קרה? הוא צא כל רוצה לצאת מבית המדרש. אמר, אתה יוצא מבית המדרש, אתה פוגע במלחמה. אתה מזיק למלחמה! הניצחון למלחמה מגיע מתוך לימוד התורה. מתוך שיושבים ועוסקים בתורה, בהיכלי התורה. זה הכוח שיש לנו. אתה רוצה לנצח? יש דבר אחד. תוירו, מגנה ומצלי, זה הכוח של התורה. אבל יש כאן עוד דבר אחד. רבותיי, הנושא של טילים, זה הנושא שהיה כבר אצל נירון קיסר. תפתחו גמורה בגיטין, בסר נזקין. שם הגמורה, הגיע נירון קיסר, הגיע לירושלים. הוא לא ידע, הוא יצליח או לא. מה הוא עשה? יודעים מה הוא עשה? ירד טילים. טילים. היה לו אבל טילים קטנים. קטנים, חיצים. הוא ירד חץ לכיוון ירושלים, הגיע לירושלים. ירד חץ לכיוון המערב, ירושלים. דרום, ירושלים. החץ עשה פשט, ירושלים. פשט, ירושלים. והכל הולך לירושלים, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אחריב את הבית. למה הוא זרק חיצים? למה? וחזל, אתה יודע למה? בגלל שהנושא של לשון נקרא בשם חץ. למה הוא נקרא חץ? למה? כי החץ מגיע למרחקים. מרחקים, אתה יורה חץ, מגיע למרחק. כשאתה מדבר לשון הרע, לאיפה זה מגיע? למרחקים, זה הכוח שיש לנו. אומרים חזל, אדם מדבר לשון הרע בירושלים, ומגיע לאיפה? לרומא. אכלת חזיר, לא מגיע לרומא. התגלחת בתער, לא מגיע לרומא. לא הנחת טילי, לא מגיע לרומא. מה מגיע לרומא? דיברת על לשון הרע פה, בישראל, מגיע לרומא, מגיע לאיטליה, מגיע לכל מקום, דיברת. היום בשנייה אחת, בשנייה אחת בכל העולם כולו. שנייה אחת. אותה שנייה לוקח טילים. למה? אותו דבר, חץ, אותו דבר. מה זה חץ? חץ שחוט לשונם, אומר דוד המלך. הלשון של האדם היא לא רק חרב, היא גם חץ. כי חרב אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, התפילה נקראת חרב מצד אחד ובקשתי, יורה למרחוק, תפילה! זה חרב וקשת. לשון הרע זה קשת. היא הורגת כמו חרב, כי הלשון נראית כמו חרב. והחץ, כולם מחכים שאדון שמה, לא יודע איך קוראים לו החדש הזה, ייתן הוראה לזרוק עלינו חיצים.
הכל שומם, כל הכבישים שוממים, כל הקניונים שוממים, הכל שומם. משניך נעשה ממעטים בשמחו. כולנו עכשיו מרגישים מה זה לשבת בלי לזוז. יכולים אנחנו לחוש עכשיו את ההרגשה של יושבי הצפון, תושבי מעלות ושלומי ומטולה, וכל אלה שאין להם בתים וזרקו אותם מהבית. אנחנו עולים על המיטה, ישנים, פחות טוב, יותר טוב, אבל ישנים. האנשים האלה כבר 10-11 חודשים עוד מעט, מחוץ לבית. אין להם בית! הם לא יודעים לאיפה לחזור אם יש בית, נפל הבית או לא. אין להם בית. משנכנס אב, ממעטים בשמחה. בחודש הזה של אב, שאלנו איך יכול להיות אב ואריה משני צדדים. אב זה רחמים, אריה זה דין. איך זה מתחבר? אומר הנביא במלאכים, אב אני איה כבודי, ועם אדון אני איה מוראי. אם אתה אני מכבד אותי, אתה מכבד אותי, אני אבא שלך, תכבד אותי. אם אני אדון שלך, תפחד ממני. עם ישראל רחמנא ליצלן, לא פחד ולא כיבד. לכן חרב הבית בחודש אב, שמסמל את אבינו אב הרחמן, דווקא בחודש שמסמל אהבה של אב, ודווקא במזל אריה, יבוא אריה ויכניע את הארי. למה? כי סילקת משם את השם כל. באותו רגע שסילמת, סילקת את השם כל, אז זה נראה שר רק ארי. אומר המהר"ל בנצח, יבוא אריה ויכניע את הארי. אתה רוצה להכניע את איראן? יש רק דוח אחד. תכניס יותר את שם כל, תכניס יותר שם שמיים, תקדש יותר שם שמיים, תפחד יותר מהקדוש ברוך הוא. שהשם אלוקים יהיה לך בכל מקום, תראה אותו. מה יהיה כשיהיה בית המקדוש? אתה גומר תפילת עמידה, יראות לפניך השם אלוקינו ועושינו שיבונה בית המקדוש במרוב יומנו, ותנחקנו בתורתך, ושם נעבוד לך. איך? איך נעבוד לך? בעירו. עירה, למה עירה? כי המקום נקרא אריאל, אריה זה עירה. זה המקום שנקרא אריאל. מאון אריות זה בית המקדש. יחזור הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש בספר ירמיהו, יבוא הקדוש ברוך הוא שהוא אריה, במזל שהוא אריה חודש אב, ויבנה את אריאל לבית המקדש. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, החודש שבו יבנה הקדוש ברוך הוא את בית המקדש השלישי יהיה חודש אב, והתאריך המסוגל לכך, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, יתו באב, ושכתוב, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. נחזק את עצמנו ביותר יראת שמיים, ביותר בעזרת השם, יותר תורה, ישמור על הפה שלנו מדיבורים אסורים, והקדוש ברוך הוא יציל אותנו מכל אויבינו הסובבים אותנו, עד שנזכה בקרוב לשמוח בשמחה הגדולה של ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.